שלומיה בשבילי הוא הקרח של המכינה, ושחר זה הרופף, למרות שהוא מתחרה לתואר. אסף נעבור לוי, מאחל להם את כל הטוב שבעולם, נשיקות, חיבוקים, אוהב אתכם המון, בהצלחה במכינה, בצבא, בכל דבר אפשרי. שלומי, אתם כמו אחים בשבילי, מזל טוב, 110, מאחל לכם רק הצלחה ואושר בחיים, שתהיו... שיהיה לכם שירות משמעותי בצבא בעזרת השם. טוב, את שלומי ושחר, הרבה מזל טוב, בריאות, הצלחה, אושר באושר, תהיו עוסקים בתורה. אמן. מזל טוב שלומי ושחר, יום הולדת שמח, מתוקות עד 120. שלומי ושחר, תאחל להם מזל טוב. מזל טוב. מה עוד? בריאות, אושר, יושר, כושר. תהנו. תודה. מזל טוב שלומי ושחר, שיהיה במזל טוב. אתה על הבוקר. בריאות, אושר, יושר, תורה. אמרתי יושר, לא כושר. מה אמרת? אמרתי יושר. אבי, מה זה שלומי ושחר בשבילך? שלומי ושחר בשבילי זה משהו מיוחד. שלומי קודם כל בפני עצמו הוא קרחת שזה מדהים. שחר הוא גם שמן שזה גם מדהים. אבל יש 1000 דרכים לתאר את שחר. שחר הוא גם שמן וגם רופס. גם פומבה. שלומי ושחר, קודם כל נתחיל עם שחר. שחר היה שמן, מזל טוב. שלומי, תקבל מכות בדשא, אבל גם לך מזל טוב. שיהיה מזל טוב. מזל טוב יפים שלי. כמו שאתם רואים, תקפו אותי פה באמצע מה שאני עושה בדרך כלל. אוהב אתכם, שיהיה מזל טוב, אין לי הרבה מה להגיד. מה הם בשבילך? מה הם בשבילי? אתה יודע, בסדר, אנשים מהמכינה כאלה רגילים. סתם, חיים שלי שלומי ושחר. בוקר טוב קודם כל. שיהיה לכם הרבה מזל טוב. תזכו להגשים את החלומות שלכם ולנצל את... כן, קום. כן. וכשאני אקום במולדת נעשה לכם הרבה יותר שמח עכשיו. שלומי היקר ושחר השמן, שיהיה לכם הרבה מזל טוב. אני מאחל לכם שתצליחו להגיע הכי רחוק שאתם רוצים, תציבו לעצמכם מטרות ברורות ותגיעו אליהם. הרבה הצלחה, אושר ובריאות. מזל טוב. מזל טוב שלומי. שעה טובה, אתה מגיע לגיל 19. שנה הבאה בין 20 לחופה. אתה כבר ראוי להיות אבא. אתה כבר ראוי להיות בעל. יש לך משימות גדולות לשנה. אני מברך אותך שתזכה לגדול, להיות אדם חזק, אוהב, נותן, אדם שמאמין בעצמו, מאמין בשליחותו, מאמין בשולחו, משקיע ומצליח. שנה טובה, מזל טוב. מרדיע, צא. שלומי ושחר, שיהיה לכם המון מזל טוב, שיגשמו כל חלומותיכם. קאט. אין קאט, זה ככה, זה גם אני עושה על הבוקר. טייק אחד. אני אוהב אתכם מאוד, עלו והצליח. פרצוף! איזה פרצוף! אנחנו אוהבים אותך מאוד. אפילו שלא עשינו לך. ברדע היקר, המון מזל טוב לרגל יום הולדתך שהיה ונגמר, אבל אתה יודע, דברים טובים זוכרים להרבה שנים. אנחנו נאחל לך שתזכה להיות בהופעה של ארמן ברדיו בישראל, שיזכה גם לקדש אותך. רגע עכשיו. שלומי ושחר היקרים, מזל טוב לרגל יום הולדתכם, שתזכו להרבה שנים טובות, מלאות אושר ושמחה, אמן. הוא קורא מפלאפון, חבר'ה, הוא קורא מפלאפון. נראה בעין. יאללה, צא. הנה זה לבד. הנה. אל תעשו אותי. שלכם, אחלה יום הולדת, אוהבים אתכם. זהו אחי, כמה אפשר לצלם? ברדי, אני מברך אותך שלא משנה מה, אנשים תמיד ידעו שאתה 3/4 ספרדי ורק רבע אשכנזי.
שהזיפים שלך והצבע העור הלבקן שלך לא יטו על העניין, ופתאום תשאיר לנו יאללה, יאללה, בואי נגני. ושלומי וחנן, אני ממש מאחל לכם מכל הלב המשך פוריות מהנה במכינה. לא באמת קבלו ממני כלום כשאני אעזוב. עופו לי מהעיניים. עלו והצליחו. שלומי ברדע תתחיל. שלומי ושחר. שלומי ושחר. שלומי ושחר. שלומי ושחר, שיהיה לכם אחלה יום הולדת, אנחנו מאוד אוהבים אתכם. אני מאחל לכם שתגיעו לאן שתרצו בחיים, צבא, אישה, הכל. זהו, שיהיה לכם יום הולדת הרבה יותר שמחה משלי, שלי לא חגגו בכלל. אני לא אשכח את זה ששכחתם את יום הולדת שלי. לא היית פה בכלל, הוא לא היה פה. תן לו מקדם! שלומי ושחר יקרים, שבעזרת השם לא ייקחו לכם אף פעם את המגב, שלא יזרקו לכם נפצים בחדר, שלא יתנחלו לכם סתם בחדר, שלא יפגעו לכם לישון בחדר, שהמגב תמיד יישאר שם, ולא יגנבו לכם לא מטען ולא כסף ולא שום דבר. וואו, זה יום הולדת, לא חתונה, מה אתה גזמת? זכה אתכם, שתזכו לקלה צדקת, בחורה מאוד רצינית, שומרת עומר, עם זקן ופאות, שם ישמור ויציל, חס וחלילה. בעזרת השם שתזכו, שיהיו לכם תמיד חיים מאושרים, חיים שמחים, מלא שמחה, תקבצו את עצמכם, תהיו בחורים מאוד רציניים, שלא תפגמו, שלא תעשו חטאים. שקצועים. בלי שקצועים, בלי שטויות, ושהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה אתכם, למצוא את עצמכם, להיות האנשים הכי... רגע, אריאל הטבח לא עשה. ושתהיו בעזרת השם צדיקי אדום. אמן. שתזכו, גם שתהיו עשירים. זה כולו 19, מה יהיה בגיל 20? ותביאו לי ים כסף, וסוף סוף נראה כאן. קדימה. שחר ושלומי היקרים, המון מזל טוב ליום הולדת שלכם. תמשיכו לריב גם השנה הזאת, כמו שאתם רבים כל הזמן, כמו ילדים קטנים, כמו בנות. ואל תשתנו. למה אתה מצליח? ולמה אתה מפריע באמצע הברכה? זהו, תהיו מאושרים, תשתנו ואל תשתנו. שחר ושלומי, דרך אגב שלומי, איפה אתה לאחרונה לא ראיתי אותך? טוב, אומרים שיש לך יום הולדת, אז באמת תנצלו את השנה הזאת שאתם נמצאים פה, שנה שלא תחזור. שנה מיוחדת במינה. תנצלו אותה, תתקדמו, תגדלו ותבואו בסוף לספר לנו. אמן. יאללה. שנה טובה וחיים טובים. תגיד לי אקשן, אקשן. סבבה. שלומי ושחר היקרים, שיהיה לכם המון מזל טוב עד 120, שכל משאלות לבכם יתגשמו, ובעזרת השם יזכו להתחזק כמה שיותר. מזל טוב נשמה, בריאות, אושר ואושר, מלא כסף, ותמיד תהיה עם חיוך. תהיו עם חיוך. טוב, אני רוצה לאחל לשחר ושלומי באמת הרבה ברכה, הרבה הצלחה, הרבה אושר. שחר ושלומי, אתם בשבילי באמת הדוגמה אולי, אחת הדוגמאות היפות לזוג חברים. כל הזמן שאני שואל את עצמי מה זה בשבילי שחר ושלומי, זה חברות, חברים טובים שעוזרים אחד לשני, ואפילו בשבילנו, בשביל כל מי שמסביב מסתכל עליכם, זה דוגמה ללמוד ממנה מה זה חברות אמיתית. אני מברך אתכם שתצליחו, תעלו מעלה, תמשיכו להתקדם, להראות לנו גם דוגמה בכל ההתקדמות שלכם, וזהו. שלומי ושחר היקרים, הרבה מזל טוב, הרבה זמן לא ראיתי אתכם, עכשיו הגעתי, מקבל אתכם בקרוב, רק הצלחה, בריאות, בעזרת השם, בעזרת השם שתצליחו בכל מעשה ידיכם, שתצליחו בחיים, תצליחו בצבא, אמן. זיווג, הכל, אוהב אתכם ורק בהצלחה. שחר, כשהאור עולה בבוקר, זה נותן תקווה, זה נותן שמחה, זה נותן כוחות לעבודת היום. חיוך שלך, שמחת חיים שלך, הלבביות שלך, היא להרבה אנשים פה במכינה כמו מפגש עם שמש בבוקר. שתזכה לקחת את השמחה שלך ולחזק איתה אנשים בלימוד, במסעות, בריצות, בתיזוזים, בסגירות שבת. שתזכה תמיד להיות מהמשמחים ומאלה שנותנים כוח לכולם להגשים את החלומות שלהם. שנה טובה ומזל טוב. רגע, עכשיו. ששחר ושלומי היקרים, נאחל לכם שתהיו זוג מושלם, ששחר יהיה בעל תומך לשלומי, ושלומי אישה, לא משנה. קיצור שיהיה לכם חיים מאושרים, ושתהיו לבריאות, לשמחה, לזיווג הגון, לכל הטוב שהשם יברך אתכם, ושתצליחו בחיים. ואני חושב שהברכה הכי גרועה שאפשר לברך אתכם, שתישארו בדיוק כמו שאתם.
אני יודע מה. למצח ובטן היקרים, שיהיה לכם הרבה מזל טוב עד 120, שתזכו להרבה אושר והצלחה, ושתפיקו את המרב מהמכינה, והרבה הצלחה בצבא. אמן. שלומי, שחר, אחים יקרים בלב שלי, אתם יותר מאחים, אתם חברים לחדר. בעיקר אבל ליד. דבר ראשון, שיהיה לכם מזל טוב עד 120. 19 זה לא סתם יום הולדת, 19 זה יום הולדת אחרי החוקיות. אוהב אתכם, תנו בראש. שחר הרופס חיים שלי. שלומי יהב, שחר בודרה, המון מזל טוב, חולה עליכם עד 120. הרבה הצלחה, תנו בראש, בעיקר תנו בראש. אל תשכחו את זה, אוהב אתכם, שיהיה המון מזל טוב. שחר, אני חולה על הרפיסות שלך, ושלומי יהב, אני חולה על המפרצים שלך. יום הולדת, היום הולדת, היום הולדת, לעופס ולצ'רח, היום הולדת, היום הולדת, לעופס חג לא שמח וזר לא פורח, היום הולדת. מזל טוב על 120. הכנתי משהו קטן לכבוד היום הולדת. משהו מקורי וקטן. ועבדתי שעות רבות. בעצם לא בא לי להשמיע לכם סתם. מוכנים? נו! הוא כבר בן 20. לא נורא, נמשיך. יאללה, שחר, הנתינים המדהימים שלי, שימשיכו להיות נתינים, נאמנים, אוהב אתכם וימשיכו לתת בראש! טוב, שלומי ושחר, שיהיה לכם המון מזל טוב. חולים עליכם. מאחל לכם שתישארו עם השמחת חיים שלכם. חייכנים, תמיד עוזרים. שתמיד תמשיכו לחייך. ותעזרו אחד לשני. וזהו. בוקר טוב לשלומי ושחר, מזל טוב, נשמות טהורות. אם אתם רואים, אני עכשיו קמתי, אני לא יודע אם אתם כל כך שמים לב. אני מאחל לכם את כל הטוב שבעולם, ושתצליחו במה שתעשו, ווואלה, אוהב אותך. שלומי ושחר היקרים, שיהיה לכם הרבה מזל טוב, עד 120, שיהיה לכם הרבה בהצלחה, בחיים, בצבא, שתגיעו לאן שאתם רוצים, שתצליחו להגיע לכל השאיפות שלכם, את כל המטרות תגשימו, שיהיה לכם הכי טוב שבעולם, כמו שאתם עושים לכולם טוב. עכשיו אני מצליח. לא זז מהספסל הזה עד שאני מצליח. מוכנים? זה נשמע כמו איזה מישהו הנה. מגיע לכם, מזל טוב, אושר, יושר, בריאות, ותלכו בדרכי השם. שלומי, שחר, רופס וקירח, מדהימים שלי. רציתי להגיד לכם מזל טוב, זוג אהבות, אנשים טובים, חולים על המכינה והמכינה חולה עליכם, שהייתם חסרים פה בכולו שבוע אחד. אתם מדהימים, אתם מדהימים, אתם אנשים מדהימים, מצחיקים, תורמים למכינה, תמשיכו להתקדם, תמשיכו לתת טוב. לא, אתה מפריע. שלומי ושחר היקרים, אני גאה להיות איתכם בחדר, כיף לי איתכם. אני מברך את הרגע הזה כל פעם שאני איתכם. אני מאחל לכם שכמו שאתם עושים טוב לאחרים, ככה יהיה לכם, שיהיה לכם הרבה מזל טוב. והכי חשוב תהנו בחיים. שלומי ושחר חמודים, חברים היקרים שלנו. אנחנו אוהבים אתכם מאוד, אנחנו שמחים שיש לכם יום הולדת עכשיו. ויש לנו סיבה לחגוג בשבילכם. ממש אוהבים אתכם, כל החבר'ה, השפיצים של הרב אורי. שיהיה לכם עד 120, רק מזל טוב, רק שמחה, רק נחת ופרנסה, מלצרות שיהיה לכם ב-30 שקל, לא 27 שקל שעה. ותהנו מהחיים, אוהב אתכם עד ידיים, מוישה. שחר ושלומי היקרים, שיהיה לכם הרבה מזל טוב, אוהב אתכם עד 120 ותמשיכו להיות כמו שאתם. שחר הביצה ושלומי הגבר, מזל טוב. לא, אתה לא יגיד על משהו. טוב, בשבילי שלומי ושחר זה סמל לחברות אמיתית. כי אני יודע שהחברות שלכם מחזיקה תמיד, וגם שאתם מסתלבטים אחד על השני, או שאתם מכירים אנשים חדשים בבחינה, אז הכל, תמיד אתם חברים הכי טובים. ואני רוצה לאחל לכם שתישארו ככה, שרוך וברוך. ותזכרו תמיד שאני ארס. אוהב אתכם, החוקים, אוהב אתכם.
אם אתם חושבים שזה סתם, אז גם לפרעה היה יום הולדת, ובסוף באותו יום הולדת את שר המשקים הוא העלה, את שר האופן הוא שחט. אבל אנחנו ביום הולדת, אצלנו היהודים, יום הולדת זה חשבון נפש. איפה התקדמנו? איפה אנחנו יכולים להתקדם? מה היעדים הבאים שלנו? ואני מאחל לכם שתדעו את היעדים הבאים שלכם ולאן הם מובילים ותמשיכו כמו שאתם באמת ממשיכים, אתם ממצים את עצמכם במכינה, תמשיכו הלאה ותגיעו ליעד שלכם, היעד הכי איכותי שאתם יכולים להגיע אליו. מזל טוב. מזל טוב, שלומי ומשה. שחר. באמת אני קמתי. שכחתי איך אומרים? כמה וחצי, כמה... לא, 10 שניות. זה יפה, זה יפה. אחרי זה, תן לי. לא, שקט אתם. אחרי זה, תן לי. גם לי יש. מה גרר לגבעתי מאחורה? סתם. כן, עוד דגל, מה נעשה? יש לך דגל אחר להבין? יין, מה חשבך? נו. מה, 3 שעות. רוצים רק... כן, כן. רגע, שנייה רון, שנייה. שלומי, באמת? שנייה. התחלנו. טוב, אז אני הרבה זמן לא פה. נגיד מזל טוב, זה הקלטה? כן. יש להם באותו יום שאתם? כן, בסדר. ושחר. יום של חלד, יום של אור